בואו ננסה עוד פעם, 30 שניות. שומעים? הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. תוציא את השלח הנקרא ועליי יושב ובאס את החיים שלי הרסת מים כל מה שהבטחת לשמוע. אני תמיד שמח לשמוע עוד להקות צעירות. זה תמיד מעניין אותי. מוזיקאי צעיר יש לו את החופש בעצם לעשות את הדבר הכי רחוק והכי מיוחד והכי מקורי שהוא יכול. אני לגמרי מעודד. מאוד כאילו רואה את עצמי בחבר'ה הצעירים האלה. ואני רואה אותם עם הגיטרות והציוד וזה, וזה מגניב לראות, זה כיף לראות, זה כיף לשמוע. דג נחש התחילה מזה שבעצם היינו כמה חבר'ה מירושלים, שהכרנו אחד את השני מהסצנה המקומית מהסצנה המוזיקלית של ירושלים. מגיל קטן אני וגיא היינו חברים, ולקראת כיתה ט' התחלתי ללמוד גיטרה. ואז התחלנו לנגן ביחד לאט לאט. ואז הכרנו את... לא יודע איך קוראים. חזרנו להכיר את אופק. חזרתם להכיר אותי. לא כיף, ניגענו, חופש גדול, רבנו, בלה בלה בלה. ואז אמרנו, טוב היא אמרה, יאללה בוא נקים להקה. לאט לאט התחלנו יותר ויותר לארגן הופעות שקשורות אלינו. זה התחיל בעושים סדר, שזה עדיין ערב להקות של מרכז הצעירים. היה גם את כפית, שזה גם ערב להקות, בכפית, כאילו גם בעיר. ואחרי זה הצלחנו לארגן הופעה משותפת עם עוד להקה, קוראים לה התבטל הג'ם. בהתחלה היינו ממש עושים הכל, זאת אומרת היינו הולכים ותולים את הפוסטרים בעצמנו, והיינו מגיעים להופעות עם צ'קלקות. אז פעם אחת נסענו עד לטבריה. היה שם איזה מועדון, ואיך שהסתיימה ההופעה, הבנו, איך שהסתיימה ההופעה, פתאום התחילו להיכנס אנשים ולהיות מלא אנשים במקום, פתאום התפוצץ, והבנו שבעצם היינו איזה מופע חימום לערב קריוקי. הייתי בגיל 21 בעצם, זכיתי בלוטו. חברת תקליטים מתל אביב אמרה לי, אוקיי, אנחנו מאמינים בך, בוא תעשה אלבום. ועבדתי על זה כמה שנים בתל אביב עם חברת תקליטים, ולא כל כך אהבתי את התוצאה. אז באיזשהו שלב פשוט אמרתי להם, תראו, אני לא אוהב את התוצאה הזאת, אני ואתם, אין לי מה להוציא את האלבום הזה, אני רוצה רק בעצם להשתחרר מהחוזה שלכם, אבל בתמורה לזה הייתי צריך לשלם כסף, הרבה כסף. ובשביל לשלם את הכסף הזה חזרתי לבאר שבע, שזה המקום שגדלתי בו, אבל בהרבה מובנים לא רציתי לחיות בו, רציתי לברוח מכאן. וכשחזרתי לבאר שבע, בהתחלה היה לי מאוד קשה עם זה, שאני בעצם נמצא פה ואין פה כלום עבורי כמוזיקאי, לא היה לי מקום להופיע. אם היינו צריכים לעשות חזרות עם הלהקה, היינו צריכים לנסוע לתל אביב או עד ירושלים בשביל לעשות חזרות. ומה שניסיתי לעשות זה לפתור את הבעיות שהיו לי במקום הזה, כאן. כל מה שהייתי צריך, אמרתי, טוב, אם אף אחד אחר לא יקים את זה, אז אני אקים את זה. באר שבע מי חשב שכך יכולנו לחיות רק עם שירים ועם חלומות על באר שבע, באר שבע. באמת שהיה לי מזל לבלד פה ולגדול פה, כי אני חושב שזו העבירה הכי טובה למוזיקאי לגדול בה. מצד מרכז הצעירים ואולפן קקטוס, תמיכה ענקית. העירייה של באר שבע היא אחת העיריות שעושה הכי הרבה עבור מוזיקאים, אני חושב בארץ בטוח. היא משקיעה המון במוזיקאים מקומיים, המון, והמון בפרויקטים שמשלבים מוזיקאים צעירים. זה מוגבל, אני חושב שיש עד גבול מסוים, ואז האנשים צריכים כבר להתחיל לעשות בעצמם. אבל נגיד לבני נוער, אני נתקל בזמן האחרון בהרבה מוסדות, הרבה עיריות שכן מפתחות ועוזרות לבני נוער. יום יבוא ותוכלו לפרוץ בגדול, כלהקה גדולה. אנחנו ממש מקווים. זאת השאיפה. לא, תהיה לנו תקרת זכוכית כי יש צהל. ואלו יהיו 60 שניות על צהל והמוזיקה הישראלית. גו! צהל. בעיה, אבל זה יכול גם להועיל. בגיל הזה אתה מתחיל לחשוב, בגיל הזה אתה מתחיל להתפתח מוזיקלית, נפשית, הכל. ושמה הם פשוט אומרים לך, עצור, בוא תחיה לפי המסגרות שאנחנו קרובים לך. כן, זה כזה סטופ. 3 שנים ואז תחזור. חכה ותעשה מה שבא לך. בצבא כבר התחלתי יותר להיכנס לזה יותר ברצינות, כאילו, באמצע הצבא. זה באסה, כי אנחנו הולכים להתפרק בגלל זה. ופשוט להתמיד בזה. זה בעצם הטיפ שלי. יצירה זה ככל שיש חיים, יש עוד יצירה, ככה אני מאמין. והכי חשוב זה להאמין בעצמך. לעשות משהו מקורי ואמיתי
שהוא עדיין לא מחויב לייצר כסף. לאהוב את מה שאתה עושה. ברגע שאתה אוהב את זה, אז אתה משוחרר מכל מיני, האם אני אצליח, אני לא אצליח, אני אוהב את זה, זה לא משנה מה. כל דבר שאמור להתרחש בצורה בריאה, זה לוקח זמן. יאנג מוזיקאי, אין יותר שלבים בדרך. הבחירה שלך להיות יוצר טפל או בעל ערך. כי יותר אומנים יתחילו ליצור קודם הלב, ולא במטרה שטחית רק על הרדיו להתחבר. אל תחשבו רק על לגזור קופונים, לשיר על טלפונים, לבצע חידושים מונוטונים, שירים אירוויזיונים ושאר הקלישאות. אולי אם תתמיד את השינוי נתחיל לראות. הסמה מוזיקאים, אין לי מה אני אמרתי, שלא תבוא אחר כך ותגיד אופס או ידעתי. תודה רבה.